התחושות שלי והמחשבות שלי, אני מאוד עצבני, מאוד רעב, מאוד אבל חדור מוטיבציה, ובעוד 28 ימים ניפגש בבמה. תמשיכו לעקוב ולתמוך, תודה רבה. מבחינת אימונים, אני עכשיו עוד יותר עמוס, יש לי 20 דקות פוזינג בבוקר, בטן ריקה, פלוס חצי שעה קרדיו. לאחר מכן יש לי ארוחה ראשונה, ביתים טונה ושיבולת שועל, ולאחר מכן, שעה ורבע אחרי זה אני יוצא לאימון כוח, פלוס חצי שעה אירובי. לאחר מכן יש לי ארוחה עם ביתים וטונה וסלט, ותה ירוק. ארוחה שלישית, חזה עוף, סלט ותה ירוק. ארוחה רביעית, זה חזה עוף וקוסמת. אז יוצא לאימון כוח נוסף, אשר קטן עליה. מכן ארוחה עם בשר וקוסמת, וארוחה האחרונה בשר וסלט, וכל ארוחות עם תה. סוף לעבודה קשה, תאמינו בעצמכם, תקשיבו ללב שלכם ואתם תשיגו את המטרות שלכם. בום.